פרק כף וו. ויום ההוא יושר השיר הזה בארץ יהודה, עיר עוז לנו ישועה ישית חומות וחל. פתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. יצר סמוך תיצור שלום שלום כי בך בטוח. בטחו אדוני עד עד כי ויה אדוני צור עולמים. כי השח יושבי מרום, קריה נשגבה, ישפילנה, ישפילה עד ארץ, יגיענה עד עפר. תרמסנה רגל, רגלי עני פעמי דלים, אורח לצדיק משרים, ישר מעגל צדיק תפלס, אף אורח משפטיך, אדוני, כיוונוך, לשמך ולזכרך תאוות נפש. נפשי אבטיך בלילה, אף רוחי וקרבי אשחרקה, כי כאשר משפטיך לארץ, צדק למדו יושבי תבל. יוחן רשע בל למד צדק, בארץ נכוחות יעבל, ובל יראה גאות אדוני. אדוני רמה ידך בל יחזיון, יחזו ויבושו קנאת עם, אף אש צריך תאכלם. אדוני תשפוט שלום לנו, כי גם כל מעשינו פעלת לנו. אדוני אלוהינו, בעלונו, אדונים זולתך, לבד בך נזכיר שמך. מתים בל יחיו, רפאים בל יקומו, לכן פקדת ותשמידם, ותאבד כל זכר למו. יספת לגוי אדוני, יספת לגוי נכבדת, ריחקת כל קצבי ארץ. אדוני בצר פקדוך, צקון לחש, מוסרך למו. כמו הרה תקריב ללדת, תחיל, תזעק בחבליה, כן היינו מפניך, אדוני, הרינו, חלנו, כמו ילדנו רוח, ישועות בל נעשה ארץ, ובל ייפלו יושבי תבל, יחיו מתיך, נבלתי יקומון, הקיצו ורננו שוכני עפר, כי טל אורות תליך, וארץ רפאים תפיל. לך עמי בו בחדריך, וסקור דלתך בעדיך, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, כי הנה אדוני יוצא ממקומו, לפקוד עוון יושב הארץ עליו, וגילתה הארץ את דמיה, ולא תכסה עוד על הרוגיה.